על אנשים. אני עוד פעם בסרטון של פגיעה במטרה עם נרב. אז הפעם המטרה שלנו פה. אז יאללה, בואו ננסה לפגוע בה. וזה נפל. כמו שאתם רואים, זה ריק וזה כנראה נפל. זה נפל. בואו נעשה עוד ניסיון. פעם נעשה את זה קצת יותר רחוק. רגע, אני אטען את הנשק. טוב, טענתי את הנשק. עכשיו אפשר לנסות. הנה אתם רואים, אני קצת יותר רחוק. כמו שאתם רואים. וכמו שאתם רואים, פספסתי את הירייה הזאת. נטען. טוב. יאללה, בואו נסיים את זה. ירייה האחרונה. פספסתי גם את הירייה הזאת. אז זה הסטפיתם חבר'ה. מקווה שאהבתם, תנו לייק, סאבסקרייב ויאללה ביי.